מה הסיכוי שילד בן 14 שאיבד את היכולת להניע ידיים ורגליים יחיה חיים משמעותיים וישיג אושר ואיכות חיים? שמי גבי זייליג, אני רופא, אני מומחה בשיקום. אני ניהלתי במשך יותר מ-20 שנה מחלקה לשיקום נאורולוגי בשיבא, בתל השומר. אני גם פרופסור. אני ניהלתי את החוג לרפואה שיקומית בפקולטה רפואה באוניברסיטת תל אביב, וכיום אני ראש התוארים השניים באקדמית אונו. הגעתי לשיקום כמעט במקרה, למען האמת כסטודנט לא נחשפתי למקצוע הזה, וכך גם הרבה חברים משלי. הגעתי לשיקום אחרי שסיימתי את הלימודים, ניסיתי לברר מה הולך, מה אפשר להתמחות, וחבר של חבר של המשפחה, הם סיפרו לי שהשיקום זה המקצוע של העתיד. והבנתם כבר, היום אנחנו נדבר על שיקום. כשכבר הייתי פרופסור גדול והייתי מנהל מחלקה, עדיין חברים שלי והמשפחה שאלו אותי, מה בעצם אתה עושה? אתה מנתח? אתה עושה מסאז'? ואני אספר לכם את האמת, גם אני לא בדיוק ידעתי מה אני עושה. אני חושב שבאותו לילה שנקראתי למיטתו של גיא, גיא היה ילד בן 14, ידעתי כבר עליו, הגיע באותו יום למחלקה, שהוא נפל, מה שאנחנו קוראים, קפץ ראש למים רדודים, נשברו לו חוליות בצוואר, והוא נשאר משותק, הוא לא יכל להזיז ידיים, רגליים, לא חש את גופו, ועוד הרבה צרות היו לו. הוא קרא לי, הגעתי לחדר שלו, היה חושך, הוא שכב על גבו, ואבא שלו חיבק אותו, וביחד בחו, כי אתם תבינו שהוא לא יכל לחבק את אבא. הסתכל אליי ואמר לי, כואב לי, ודוקטור תציל אותי. אני קצת ידעתי איך לטפל בכאבים שלו, אבל לא ידעתי איך להציל אותו. בחודשים שחלפו, אני והצוות היינו לידו, טיפלנו בו, התרגשנו וחלקנו בכו שבפעם הראשונה כתב את שמו. ואחר כך הוא המשיך עם צעדים קטנים אולי בשבילנו, אבל ענקים בשבילו, לשתות בכוחות עצמו ולאכול מכף או ממזלג. חלפו עוד כמה שבועות והוא השתחרר, חזר לבית ספר, סיים, עשה בגרות, הלך לצה"ל, התגייס כמתנדב, סיים, עשה את הטיול הגדול, והוא חזר והתקבל לאוניברסיטה ולמד עריכת דין, התחתן והביא ילדים. והיום הוא עורך דין מצליח. ובכל צעד וצעד, בכל שלב ושלב, אנחנו היינו לידו. היינו לידו שהגיע לבית ספר, לאוניברסיטה, כדי לסייע בהנגשת המקום. והיינו לידו... בחתונה כדי שיוכל לעמוד בחופה, והיינו לידו בטיול הגדול כשהיו לו צרות, וצלצל או כתב לנו. ובמשך כל השנים האלה טיפלנו בו כי היו לו המון בעיות רפואיות. אז תשאלו אותי שוב מה זה שיקום, ואני אשאל אתכם. אני בטוח שכל אחד מכם יודע מה זה כירורגיה, מה זה אורתופדיה, מה זה רפואת אור, מה זה רפואת עיניים. רפואת נשים, מעטים יודעים מה זה שיקום. אז זה שיקום, זה אותו ענף של הרפואה שמטפל בבעיות הייחודיות מאוד של אוכלוסיית של אנשים עם מוגבלות, מוגבלות קשה, מוגבלות של שנים של חיים. אנחנו יודעים לטפל בבעיות הפיזיות, בעיות הקוגניטיביות, הנפשיות, הסוציאליות, כדי להחזיר להם אולי קצת מהחיים הקודמים, מהרוטינה, הרוטינה שכל כך אנחנו לא שמים לב לה, אבל שאנשים כמוהו והרבה אחרים מאוד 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 רוצים להיות שם ברוטינה. אנחנו מאחורי וליד אנשים אנונימיים, ואנחנו ליד ואחורי גם גיבורים שהשתתפו במשחקים פרלימפיים וזכו במדליות. בשיקום אין משמעות ליחיד, אין את הכוכב הגדול שמנתח, הוא עושה את הצנתורים, הכוכב זה הצוות, הצוות המקצוען שיודע לתת ויודע לטפל ב ב ב ב ברצון ובאהבה באנשים ש ש שהעולם נחרב עליהם. אנחנו מטפלים בילדים עם שיתוק מוחין, אנחנו מטפלים באנשים אחרי שבץ מוחין, אנשים שחלו מחלות נוראיות כמו טרשת נפוצה, אנשים שנחבלו אחרי תאונות, תאונות דרכים או אחרות, פגיעות ראש, פגיעות חוט שדרה, אנשים שישארו נכים לאורך כל החיים שלהם. אנחנו יודעים לתת להם, לפעמים, יותר ממה שאנחנו מקבלים מהם. יודעים לתת ולתת ולתת, וזה העושר שלנו. בשנים האחרונות, אנשי השיקום משתתפים בפיתוח וביישום של טכנולוגיות חדישות לטובת אותם אנשים עם מוגבלות שצמאים לשחזר תנועה, קוגניציה, דיבור, זיכרון. אנחנו שותפים שוב בצוות של אנשי מדע, אנשי טכנולוגיה, מהנדסים, אנשים מענפים אחרים של רפואה, בפיתוח שיטות שחלקם כבר עובדות. לדוגמה, אנחנו היום יודעים להחזיר הליכה לאנשים שהיו משותקים שנים רבות בזה שאנחנו מגרים גירוי חשמלי של חוט השדרה. מה שאני קורא פיזיותרפיה. לתאים, לנאורונים. אנחנו גם לומדים כיצד ניתן להחזיר לאנשים דיבור וזיכרון ותנועה של יד על ידי גירויים של קליפת המוח. ואנחנו גם עובדים על זה שבעתיד נוכל להשתיל לאנשים תאי גזע לדוגמה, כדי שהחיים שלהם יחזרו. אני מקווה שהבנתם מה זה שיקום, כי שיקום זה באמת מקצוע של מקצוענים שאוהבים בני אדם. תודה.